ועכשיו לילדים רעבים בישראל. כל ילד חמישי בישראל של 2004 הוא ילד רעב. כך קבע משרד הבריאות, אבל למעשה הנתונים הרבה יותר חמורים. מדובר על למעלה מ-600 אלף ילדים שחיים מתחת לקו העוני, והמומחים מדברים על מספרים שהולכים וגדלים. ערב טוב לכן, קרן. ערב טוב. את אם לארבעה ילדים. נכון. הנתונים האלה על ילדים רעבים שהולכים לישון בלי לאכול כוללים גם את ילדייך? נכון. זה ממש השבוע קרה לי. אני בסחילה ממש מגיעה עד תאריך מסוים, ל-28, שאני מקבלת מזונות, שזה 2,300 שקל. ועד שאני מגיעה לתאריך הזה, ממש כאילו שאני זוכלת על אר, אתה יודע, ומגיעה לתאריך הזה, אז בסוף אני מגיעה לבנק, ולפעמים כבר אין כסף בבנק, כי יורדים כל מיני הוראות קבע, כבר צ'קים שנתתי על אוכל שאכלנו כל החודש, וכל מיני כאלה. ואז אני במצב כזה של ב-28, אין לי שקל להתחיל את החודש. מה בכל אופן? קרה למשל שביום חמישי האחרון, פשוט לא שלחתי את הילדים, אני לא שלחתי את הילדים לבית ספר כשקורה דבר כזה. כי אין מה לשלוח איתם לאכול? אין מה לשלוח, אז אני גם לא אשלח אותם ושיתנו להם סנדוויץ' מבית ספר, אפילו עם כל הכבוד לכל העמותות שבאמת מגיעים לכל מיני מקומות. פשוט לא. אני לא אשלח את הילד שלי שבבית ספר יגיד שאין לו סנדוויץ'. אין, אז הם יישארו בבית, ונבלה נהדר בבית, ונעביר יום יפה בבית. מה הם אוכלים, למשל, ארוחת ערב? מה שיש. זה כמו היום, למשל, שבאתי הנה. אז לפני שהלכתי, עשיתי לכולם טוסט עם מרגרינה, עם מה שהיה במקרר, כי במקרה זה, אני אומרת לך, זה התחלה של חודש קשה מאוד, ומסתכלים איך חיים עם מציאות כזאת? כל יום ביומו. זאת אומרת, כל יום אני אומרת, היום נפתור את מה שהיום נפתור, ומחר זה יום חדש, ומה שיהיה מחר זה מחר. כן. ככה גם הילדים חיים. ערב טוב לך, יעל. ערב טוב. ביקשת שם בדוי, את מורה במקצועך, נכון? אכן כך. אם לחמישה ילדים. אכן כך. והמצב אצלך דומה. אני כל כך מזדהה עם חן, אבל ההפך ממנה, לי אין בכלל מזונות. אני אמא חד-הורית שמשתכרת, ומהמשכורת שלי אני צריכה לחיות ולספק את זה לילדיי. מה שאני רוצה להוסיף זה שיש לי חיילים שלא יכולים להגיע הביתה. מה פירוש? יש לך ילד חייל? שניים. שני ילדים חיילים? והם לא יכולים להגיע הביתה, כיוון שבבית אין מספיק אוכל. יתרה מכך, אז הם נשארים בשר. בבסיס? בוודאי, בבסיס הם יקבלו מנה חמה, ויקבלו בשר, ויקבלו עוף, ולכן הם יוותרו על לבוא הביתה, למרות שהם מאוד רוצים להיות בחיק משפחתי. ולכן אני גם מאוד מזדהה, ויש לי אמפתיה רבה אליכן, על מה הדברים שהיא אומרת. כל יום הוא יום חדש, כדי לפתור עוד בעיות של מצוקה. וזאת מצוקה. זה מאוד משפיל לראות ילדים שלהם מה לאכול. זה לא רק משפיל כשילדה בת 8 אומרת, אמא, אם אנחנו עניים. זאת אומרת, היא ילדה מבינה מאוד, ואני צריכה לעוות את המילה, ולומר לה שזאת מצוקה. כי גם מצוקה זה עוני. ואני צריכה להסביר לה שאנחנו קצת במצוקה. וזאת למרות העובדה שאני עובדת. את מורה, ואיך את מתמודדת עם הילדים, שיש בטח ילדים גם אצלך בכיתה במצוקה? בבית הספר, נכון מאוד, אני מחנכת כיתה ו', וכשאני רואה מצוקה בתוך הכיתה, יש לי אמפתיה רבה מאוד, ואני מזהה את הילדים האלה שאין להם אוכל, וכל יום אומרים שכחתי ושכחתי, זה לא שכחתי, יש מצוקות, יש רעב, ולכן הילדים האלה, אני מאוד מאוד, יש לי חולשה אליהם, ולכן אני רצה ועצה ומשיגה אוכל ומביאה להם. שעה של הילדים שלך אין מה לאכול. בדיוק, ואני גם, יש לי שיחות עם הורים רבים שאני אומרת להם, אולי אתם תוכלו לתרום לאותם ילדים. אבל את מסתכרת כמורה, לא? מסתכרת, מביאה משכורת די נכבדה, ואני לא מסיימת את החודש. אין לי מזונות. אני, עם המשכורת שלי צריכה לדאוג לסחירות, לאוכל לילדים שלי, ומה אני אעשה עכשיו שאני צריכה לעלות ילד לבר מצווה. אין לי אפילו תפילין כדי לעלות אותו לבר מצווה. איך אני עושה את זה, אינני יודעת. כן. יוסי לוי, אתה מפעיל בית תמחוי באפולה, אתה כבר 20 שנה עוזר לעניים, אתה מבחין באמת בהחמרה מה שאנחנו שומעים פה סיפורים מזעזעים והנתונים. בהחלט, אני רק תיקון קטן, מרכז חלוקה ולא בית תמחוי, מישהו אחר מנת בית תמחוי. ההחמרה היא קשה מאוד, קשה מאוד. אני רוצה לומר לך שאני 20 שנה, בחמש שנים האחרונות המצב הפך להיות מחריד, אין מילה אחרת. אני מקבל טלפונים מילדים, לפני כעשרה ימים קיבלתי טלפון מילד, והוא אומר לי,
הגעתי לטלפון שלי, אני הגעתי ליוסי לוי, זה שמחלק אוכל, אני אומר לו כן. הוא אומר, תשמע, בבית שלנו המקרר ריק, אין לנו אוכל, אנחנו כבר יומיים לא אכלנו, אולי תביא לנו משהו לאכול. אנחנו פשוט רעבים. ואתה אומר שזה הוחמר בשנים האחרונות? וכל יום מצטרפים עוד אנשים. עמותת לקהילה מקבלת המון פניות מאנשים. ילדים, אני מתמקד בילדים. ילדים, אחוז הילדים שמבקשים, שההורים שלהם והם מבקשים אוכל, הוא 90% מהפניות. יש לנו ילדים, מתקשרות אליי, גננות, מחנכים, ואומרים, יוסי, תבוא, תיקח למשפחה הזו אוכל. הילדים האלה פשוט רעבים. אנחנו רוצים לך... תודה, אנחנו נעזור לך. דוקטור רוני קאופמן, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה ערכת מחקר בנושא ילדים רעבים בישראל. מה הממצא העיקרי מהמחקר שלך? הממצע שלנו היה דומה מאוד לממצא שמצא משרד הבריאות. זאת אומרת, ואנחנו עושים את זה לפני שנה, זאת אומרת שהבעיה הזאת של ילדים רעבים, וראינו את זה, זה ילדים שנמצאים במצב גם פיזיק, נפגעים פיזית וגם נפגעים אולי יותר קשה נפשית. זה בעיה שהולכת וגדלה. הבעיה הזאת היא בעיה חדשה בישראל, אנחנו לא הכרנו אותה לפני 5 שנים. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים להבין למה היא צמחה, צריכים לבדוק מה השתנה במדינה הזאת. ומה שהשתנה ב5 שנים האחרונות במיוחד, זה המדיניות הכלכלית חברתית. המדיניות הכלכלית חברתית, שמה לה למטרה לפגוע בחלשים. יש קיצוץ מסיבי ביותר בקצבאות, היה קיצוץ של 30%. מהעשירון התחתון לקחו 1,000 שקל בשנים האחרונות. השכר נשחק, אנחנו עדים ושמענו פה, גם אנשים עובדים היום לא מצליחים לקיים, לספק ביטחון תזונתי לילדים שלהם. כן, לפני שאני מסיים, בעצם זה מצב שאת מנסה להתמודד איתו ואת לא מצליחה לצאת ממנו. אני לפחות כבר מספר שנים מנסה להתמודד ואני לא מצליחה לצאת מזה. אני פשוט עושה הכל. זאת אומרת, האמת היא שעמותות וכל זה לא כל כך ניסיתי, אני לא פניתי כל כך. השתדלתי מאוד להסתדר לבד. פשוט אני משתדלת להסתדר לבד, שהילדים שלי לא יגיעו למצב שהם יותר מדי ישמעו וידעו יותר מדי. והם גם לא רוצים לדבר על זה. כן, יאללה, תרצית להוסיף עוד משפט. כן, אני אמרתי שהמדינה הזו הפכה ממדינת הרווחה למדינה של עמותות. גם אני יש לי חסד מהם, וללא העמותות האלה פשוט לא הייתי שורדת. כן, מיד לאחר הפסקה של פרסומות, נביא מסמך מזעזע על נערה בת 17 שחלתה במחלת דם נדירה,